תעקבו אחרי מניית US Foods, הגיעה לרמה חשובה. ברוכים הבאים למניה ביום, רוצים לדעת אם המניה הזאת נמצאת עכשיו במצב קיצון, או שהגיעה לאחד מארבעת השלבים שכל מניה עוברת? בואו נצלול לניתוח הטכני. אנחנו ביום חמישי, ה-15 לאוגוסט 2024, מסתכלים על מערכת המנויים, מערכת ג'ק בר. אני רוצה להיכנס פה כרגילנו לדוח המתקדם, לבחור קובץ ארצות הברית יומי, לקבל את 2580 המניות שנמצאות בבסיס הנתונים, לסנן לפי הפרמטרים הבאים, ולקבל כאן 13 מניות, כאשר אני רוצה להתמקד היום על מניית USFD, בואו נסתכל עליה. אפשר לראות שבמשך 5 חודשים המניה מדשדשת, בואו נתמקד על האזור הזה. אני מסמן כאן את הרמות החשובות, $50 כתחתית של הדשדוש, ובחלק העליון רמת $56 כתקרה כפולה, ואפשר לראות שאתמול המניה מגיעה בדיוק לנקודה הזאת כרמת התנגדות, לכן פריצה של רמת $56 תיתן לנו 1, 2 והפריצה 3, וכאשר מדובר בדשדוש שהוא די רחב, הרי סטטיסטית הוא תומן פוטנציאל לתנועה חדה בהמשך הדרך. בואו נראה מה קורה מתחת לפני השטח. אפשר לראות באופן ברור שלמרות שהמניה עדיין לא פרצה, מצלמת הכסף כבר מראה כניסה גדולה יותר של כספים, ואינדיקטור הפאוור, אינדיקטור הקיצון, לא נמצא בקיצון. רוצים ללמוד עוד על הקיצון או על שיטת ארבעת השלבים? לחצו על הקישור או כנסו לאתר.